בתאריך מאוד מיוחד, בי"ז סיוון. י"ז סיוון זה היום שבו הרב עלה על האונייה וניצל מעמק הבכא, ואז בעצם בחופכס סיוון הרב הגיע אצלך לארצות הברית, בארץ הקודש. זכינו שהבן שלנו מנחם נקרא על השם של הרב, וברוך השם הוא פועל בעניינים של הרב ומעבד ומחיים בעניינים של הרב. ספסיבה בלשוי לכל אלה שהגיעו לקחת הגדולה מהגאולה האמיתית והשלמה. כנהוג, חתן הבר מצווה הכין, עמל ויגע ברצינות רבה בתקופה האחרונה. ברוך השם, ברוקלין, ניו יורק, אבר שיחיה, שולם וברוכן, ומיילה על הידור הדרך יקונסל לגיל מצוויס, על דבר יקונסל לגיל מצוויס, הנה יהי רוצה עם השם יתברך, אשר מבין 13 למצוויס, יגדל לבין 15 וכו'. פסק המיש... Благословение любающего рэба на бармицву. Приветствие и благословение. В ответ на сообщение о достижении им возраста бармицвы, да будет... רק לי זורם הומוס ומנקש בחור, ואני שלא היום, אוי סימוני רבי שלנו בלילה, אבל איננו פנאי, איתי זאת סומם בשכם, ואני שלא היום, דיר ונראה נצ'רת ובנח, אבל מירה בנשקצאי, אומר להם הקדש בחור, קיים, מססבי גזמני, נגילת המגיעים.